הפסוק המפורסם שאומר שלמה, דבש מצאת אכול דייקה, פן תשבענו והקטו, כל הנאה בעולם שרוצים ליהנות ממנו צריך הפסקות. המילה דבש, גימטריה אישה, לרמז, תשמור טהרת המשפחה. למה שלא תגיע למצב של פן תשבענו והקטו? והמציאות מראה זוג ששומר טהרת המשפחה כהלכה, נהנה יותר מהזוגיות מזוג שלא שומר. עצת היצר תמיד להראות לאדם, אם אתה לא שומר את ההלכות, אתה נהנה יותר, וזה רמאות. אדם שלא שומר טהרת המשפחה, מרוב כמות, מאבד את האיכות.